בחסות סולר פאוור, המקום בו אקולוגיה פוגשת טכנולוגיה. אנחנו רוצים להצעיד את תעשיות הקלינטק קדימה, להעלות את המודעות של מקבלי החלטות בישראל לגבי החשיבות, ושמענו את פרופסור סטנלי פישר, את השר ארדן, וכולם דיברו בשבחו של הקלינטק, ואני חושב שהתערוכה תרמה מאוד לזה שזה יהיה במודעות של מקבלי החלטות. איך הייתי מגדיר זה הייטק של משק האנרגיה והמים, ובוודאי בו יכולה התעשייה הישראלית לא רק להגיע להישגים ניכרים ביותר לארץ, אלא גם לשווק את המוצרים שלה בכל רחבי העולם. תראי, אני חושבת שאמריקה הלטינית פתוחה להשקעות של ישראלים בכל תחום, ובעיקר בתחום הקלינטק, כי אנחנו צריכים אתכם.